לכן אני מחלק איתכם את המחשבות שלי. הדיבור הוא מאוד פשוט. כשאתה אומר, ברוך אתה השם אלוהינו. כשאתה אומר אלוהינו ולאבותינו. מה הכוונה? מה פירוש המילה אלוהינו? אז שולחן ערוך אומר, שכשאתה אומר אלוהים, אתה צריך לכוון, תקיף, הוא בעל היכולת, הוא בעל כל הכוחות כולם. למה? כי המילה אל פירושה כוח. לומדים את זה מיחזקאל, יש פסוק שבכתוב, את אלי הארץ לקח, הכוונה את העשירים של הארץ, את התקיפים, את הפוליטיקאים, לא יודע, את האנשים החזקים, נבוכדנצר לוקח בגלות יהויכין, כן? אז מנה, כשאתה אומר את המילה אלוהים, אתה מתכוון בלשון רבים, זאת אומרת, כל הכוחות שיש במציאות, מה הם? הוא, זאת אומרת, יש, נגיד, אני אקח מהפרשה, כן? הפרשה, יש שרו של עשיו, לכוח, נכון? איך אומר יעקב? כי שרית הם אלוקים הם אנשים ותוכל. כן? ראיתי פניך כראות פני אלוהים ותרצני. מי זה אלוהים? המלאך, נכון? הוא המלאך, הוא נקרא אלוהים. מה הפירוש? עוד דיינים, עד אלוהים יבואו דבר שניהם. אשר ישון אלוקים, שלהם שתיים לראו. מי זה אלוהים? דיינים. למה הם דיינים מכירים אלוקים? אומר הרמב"ן, כי השם נמצא בתוכם. אלוהים ניצב בעדת אל, בקרב, מה זה בקרב? בקרב, בקרבם, אלוהים ישפוט. בתוך הדיין נמצא אלוקים, לכן קוראים להם אלוקים, עד אלוקים, ועוד דבר שניהם. הבן אדם הזה שקוראים לו דיין, זה רק מעטפת. כשאתה אומר אלוהינו, מה הכוונה? ברוך אתה השם, אלוהינו. מה פירוש המילה אלוהינו? קצת יותר מסובך, אה? אתה אומר אלוקים, אני מבין. כל הכוחות של המציאות, כן? זה נקרא אלוהים. אז מה זה אלוהינו? זה הכוח האלוקי שמופיע בתוכנו. זאת אומרת, אם אתה אומר ששם אלוהים זה השמש הזורחת, זה אחד הכוחות שדרכו הקדוש ברוך הוא מתגלה. והאש זה אחד הכוחות, והקור, והמים, וכוח הצמיחה, כן? הכל זה כוחות שכבר אתם עדיין מכירים את הגימטריה המפורסמת, שהטבע זה בגימטריה אלוקים. אז מה הפירוש של אלוהינו? זו השאלה. מה זאת אומרת? הכוח האלוקי שמתלבש בתוכנו? אז מה, אלוקים מתלבש בתוכי. יש בתוכי אלוקים, ואני הלבוש שלו. ברור? אז אם אדם רק מתבונן שלו, כל פעם שהוא אומר, ברוך אתה השם אלוהינו, אז יש שם הוויה, זה פירוש היה הווה ויהיה. נכון? כאילו כל המציאות, כל הקיום של כל המציאות, זה שם הוויה. לא אומרים אותו, רק מערערים בו. שם הדנות, אתה אומר, הוא מלך, אני פה, לא חייב להיות שהוא בתוכי. כן? יש מלך, יש אני, בסדר. יש טראמפ, יש נתינים, יש ביבי, יש נתינים. זה לא חייב שאני אוהב אותו, שונא אותו, מכבד אותו. אני עושה מה שהוא אומר. זה אדנות, כן? אלוהינו פירושו משהו אחר לגמרי. הוא, הכוחות שלי זה הוא. לנושם, תעשו ככה, זה הוא. זה הוא בתוכי. אני עומד, זה הוא בתוכי. אני רואה אתכם עכשיו, זה הוא בתוכי. אני חושב, אני מדבר, זה הוא בתוכי.
מרתק לחשוב, אה? אז מה אנחנו? אלוקיים. הישיבה האלוקית. התלמידים האלוקיים. המחשבות האלוקיים, הדיבורים האלוקיים. אלא מאי, שבאמת יש בזה איזשהו דיבור, למשל, על מלחמה כתוב. פסוק, כתוב שקדוש ברוך הוא מתהלך בקרב מחניך, להצילך ומתת אוהביך בידיך, והיה אוהביך קדוש, ולא ייראה בך ערווה דבר, שם אחריך. זאת אומרת, יש מצב שבו אלוקים לא מתלבש בתוכי. כתוב בצד שמשון, השם שר מעליו. נכון? כשהשם היה עליו, אז הוא קורע את השנייה. נכון? וכשהשם שר מעליו, הוא מנסה לקרוא, לא, הוא מצליח לקרוא את היתדות, נכון? למה? כי השם שר, הוא, אלוקי אמר לו תהיה נזיר, הוא לא נהיה נזיר, הלך עליו. זאת אומרת, כדי שהשם יקרא אלוהינו, אנחנו צריכים להיות איזושהי מידה מסוימת. התורה מצווה לא לפחד מאויבים, לא תירא מהם. כי השם אלוהיך עמך המלכה מארץ מצרים. ואם אני אירא, מה זה משנה? אלוקים פה, שלום, אני אירא, לא אירא, מה נפקא מינה? אלוקים פה, מה קטן עליו אם אנחנו מפחדים או לא, לא? כאילו, מה, הוא צריך את האומץ שלי בשביל לנצח את ה... זה, את החיזבאללה ואת החמאס. את הבלונים האלה של הזה. צריך את האומץ שלי. ובלי האומץ שלי לא יכול לנצח. נא? מה אתם אומרים? כדי שיתגלה שם אלוהינו, כן? ושיתגלה בתוכנו שם אלוקים, אז צריך שאנחנו נהיה גיבורים, לא פחדנים, נהיה קדושים ולא טמאים. ברור. אתה רוצה להיות דיין? אין בעיות, תלמד תורה. אז השם מתגלה בתוכך. עד כאן טוב? כן. ברור. יש פרשה גם של השבוע, שכתוב, שיעקב בונה מזבח, נכון? ויקן את חלקת השדה, אשר קנה מאת בני שכם במאה כסיתה, נכון? היה כתוב שם, ואחרי שהוא בונה, הוא קונה את האדמה הזאת, אז נקרא לכם, והיא כאן התחקת הסדה שעלתה השם את העולה מיד בני חמור, אבי שכם, במאקסיטה, ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. אז כולם מכירים את הרשב, מי קרא למי? השם קרא ליעקב אל. שמע לא טוב. לבן אדם קוראים אל? השם נקרא אלוהי ישראל, מה פירוש אלוהי ישראל? אז עשיתי בדיקה קטנה וראיתי דבר מעניין שאלוהי ישראל, פה זה פעם ראשונה, פעם שנייה זה מופיע בספר שמות, שמשה ואהרון באים לפרעה ואומרים לו, השם אלוהי ישראל שלח אותנו אליך, בחר באו משה ואהרון אמרו אל פרעה, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוג לו במדבר. אלוהים מתגלה בעם ישראל, מול אומות העולם, מופיע השם אלוהי ישראל. אגב, התורה מופיע 5 פעמים, סך הכל, אבל הוא מופיע הכי הרבה פעמים, בסיפור של הפלישתים שלוקחים את ארון ברית השם,
שם כתוב, הסיפור הזה מופיע שם, ספרתי בתוך 11 פסוקים, 7 פעמים. 7 פעמים מוזכר הסיפור הזה של של ארון ברית השם. שם לא ישראל. שם לא ישראל, כן. השם לא ישראל מופיע שם. למה? כי אז הפלישתים מבינים שלמעשה הקדוש ברוך הוא מתגלה דרך עם ישראל. אז מול הגויים הם אומרים, וואו, השם אלוהים, זה גם, אגב, זה השם שמתגלה עכשיו, יש שמתגלה עכשיו בעולם, שהקדוש ברוך הוא מתגלה דרך עם ישראל. בסדר? אז אני רק רוצה לומר לכם שמבחינתי הדבר הזה מאוד משמעותי. למה? כי אני לא תמיד שם לב. אתה אומר, ברוך אתה השם, שהכל נהיה בדברו. אתה חושב על זה? לפעמים כן, לפעמים פחות. אולי לפעמים יותר. שכל הכוחות שלך זה ממנו? הרי בתודעה שלנו אנחנו חושבים אחרת. אבל זה המציאות. לכן נניח כשבני ישראל עומדים בהר הכרמל ואומרים, השם הוא האלוהים, מה הפירוש? כשהם רואים את האש יורדת מן השמיים, לפי דבריו של אליהו, אבל לא לפי דברי נביאי הבעל, וכשהגשם אחרי שלוש שנים בצורת יורד לפי דבריו של אליהו הנביא, ולא לפי דבריו של נביאי הבעל, מה הם אומרים? השם הוא האלוהים, זאת אומרת, כל הכוחות שיש במציאות, הגשם או, או האש, וגם כל שאר הכוחות האחרים, זה השם. כן? אבל הפלא הגדול שהשם שלו של אליהו מהו, בדיוק זה. שם של אליהו נביא, אליהו מורכב משם הוויה ושם אלוקים, נכון? כי זה העניין שלו בעולם. לגלות שהשם הוא אלוקים. כן? זה העניין שלו. המעמד בהר הכרמל, זה היה כאילו הביטוי הגדול של המהות של אליהו הנביא. וזה גם העבודה שלנו. לגלות כל הזמן בחיים שלנו את המציאות, כי זה ההכרה שהיא לפני בו יום השם הגדול והנורא. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. נכון? עוד פעם. אליהו הנביא חוזר פעם נוספת. מה תפקידו של אליהו הנביא? אותו תפקיד מסתומה, לא? מה גורם אליהו הנביא לעם ישראל לעשות? לצעוק השם האלוקים. פירוש. כל כוח שאתה רואה במציאות, זה למעשה לבושים של שם, של שם הוויה. כן? אתה מסתכל על מה שאתה מסתכל, מה אתה רואה? שם הוויה. כן? תגיבו. כן או לא? אתה מסתכל על החבר שלך, אתה אומר, וואו, שם הוויה, מחבק אותו. כתוב על האריזה, שם מסתכל על השם, הוא רואה עליהם את שם הוויה. הוא אומר, היי, תשמע, שם הוויה שלך קצת כתוב, תחזק את הכתב קצת. ההיא האחרונה קצת, היוד היא קצת מטושטשת, תחזק אותה. אבב, כנראה ש... אתה צריך תיקון בנטלת ידיים, אתה צריך תיקון מקום בבוקר, אתה צריך תיקון במדינת הגאווה. הוא כל פעם מסתכל עליו, הוא על השם הוויה שכתוב עליו. הוא רואה מה צריך תיקון שם. כן? שם אלוקים זה הלבוש, זאת אומרת, שם אלוקים אנחנו כולנו רואים. לפעמים, יש גם אלוקים אחרים, זאת אומרת, אתה מנתק אותו, אתה אומר, הבעל הוא האלוקים. זאת אומרת, יש, את הכוחות כולם רואים, אי אפשר להתעלם מנוכחותם. השאלה אם הנוכחות שלהם אומרת, טוב, צריך להשתחוות לפסל, לבעל או להשתרות, או להבין שהשם הוא אלוקים. הכוחות הם קיימים, האם כוחות הם מנותקים או שהם מחוברים, אחד מול השני או אחד עם השני, השם אחד או שמו אחד או לא, כן? אבל זה הנקודה שלה. עכשיו, זה כל הגילוי של ברכי נפשי. אם תסתכלו רגע בפנים, תפתחו תהילים.
ברכי נפשי. אז אנחנו כולנו זוכרים את הגמרא שאומרת, יש חמישה ברכי נפשי. אני ברכי נפשי, כנגד מי אמרם? דוד, נכון? אז מאיפה מתחיל ברכי נפשי? מתחילים ב... קוף ג', נכון? קוף ג' בתהילים, לדוד ברכי נפשי את השם, וכל קרבה את שם קודשו. שוב, ברכי נפשי את השם, ואל תשכחי כל גמוליו. אסולך לכל אבונייך, הרופא לכל תחלואייך, הגבול משכת חייך וכו'. כל הפרק, ומסתיים שוב בברכי נפשי את השם. יש לנו פה שלוש פעמים ברכי נפשי. ובפרק קופדה שאחריו שוב מתחיל בברכי נפשי, מסתיים בברכי נפשי, אז זה חמש פעמים בברכי נפשי. כלומר שאת אני חמישה ברכי נפשי כנגד מי אמרם דוד, כולכם מכירים. לא אמרם, כנגד הקדוש ברוך הוא כנגד הנשמה. מה הקדוש ברוך הוא ממלא כל העלמין, ממלא את כל הנשמה, ממלא את הגוף. מה הקדוש ברוך הוא טהור, אף הנשמה טהורה. מה הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, אף הנשמה בחדרי חדרים. מה הקדוש ברוך הוא זן את הכל, אף הנשמה זנה את הכל, כן? מה הקדוש ברוך הוא רואה ולא נראה, אף הנשמה רואה ולא נראית. חמישה דברים. שעניינה מה לומר, מה שכתוב בברכי נפשי, תסתכלו. ברכי נפשי קוף ד'. השם אלוהי גדלת מאוד, הוד והדר לבשת, עוטה אור כסלמה, נוטה שמיים כעירייה. זאת אומרת, דוד המלך אומר שהאור, שיש אור בעולם, לא דווקא אור השמש, גם האור של הפלורוסנט, כל אור, גם פנס לד, אבל ודאי השמש. זה סלמה, זה בגד. כן? אדם מתכסה לפעמים בעירייה, נכון? אז השמיים זה עירייה. זאת אומרת, אתה מסתכל על השמש, מה אתה אמור לסתכל על השמש? מה אתה אמור לראות? כי שמש הוא מגן, השם, אלוהים. השמש זה למעשה, אתה אמור לראות את השמש, וואו, ראיתי אלוקים, ראיתי פני אלוקים ותרצני. זה מה שדוד המלך אומר. האור זה כמו בגד, עוטה אור כסלמן, עוטה שמיים כעירייה. המקרה במים עליותיו, שם אבים, האבים זה, אתה רואה את האבים? זה השם בא, הוא רוכב על האבים, אתה רואה אבים. אתה רואה את העניינים מגיעים אליך מזה? מה אתה רואה? אתה מרגש שהפסינופטית, לא חביבי, שם אבים רכובו. יש לך מנהל את העולם עכשיו. הוא רוכב על העולם דרך האבים. המחסה שמי האבים מכין לארץ מותר. אתה מסתכל על המציאות ואמור... דוד ברכי נפשי מסתכל על המציאות, רואה את השם בכל פינה. אתה רואה את זה? כן? המעליך רק כאן פירוח. אתה רואה רוח נושבת? מה זה הרוח נושבת? השם מהלך פה במציאות. ככה הוא ממשיך. עושה מלאכיו רוחות. הרוחות זה המלאכים שלו. משרתיו זה אש לוהט. אש לוהטת מה זה? זה משרת השם. השם ציווה לאש לבעור, אז היא בוערת. אתה מדליק מציר, אתה רואה הרגש, אתה רואה אש, אתה רואה מנוע, מכונית, לא יודע מה. משרתיו. חשמל. משרתיו. כל דבר שאתה מסתכל, אתה אמור להסתכל, לראות את השם שבתוך המציאות, לראות את הפועל בנפעל. כן? יסד ארץ על מכוניה, בלטימות עולם ועד, תאום כלבוש כסית. אתה רואה את הלבוש, התאום, זה כמו לבוש. על הערים יעמדו מים. בקיצור, כל הפרק הזה, זה בדיוק מה שהגמרא אומרת, שדוד המלך רואה בברכי נפשי את ממה לכל אלמין. זה שם אלוהים, וזה השם שמתגלה בפרשת וישלח. הפרשה שבה הדבר הזה מתגלה. יש זוהר, שאנשים מפחדים למה אותו, אבל הוא זוהר. כן?
על הפסוק כתוב ששלוש פעמים בשנה יראת כל זכוכה את פני האדון השם, כתוב האדון דה רשבי. וכל מי שקורא את זה עושה לא נוח קצת. כן. טוב, כנראה שהוא קלט את הרעיון, והוא רוצה, אבל זה באמת, לא כל אדם יכול ללמוד את הדבר הזה. לכן צריך זהירות בלמוד זוהר. כן? למה? כי אם אדם לא לומד זוהר כמו שצריך, אז השם ירחם, הוא יכול לעשות מזה. כן? והיו כאלה שעשו, אבל לא משנה. אנחנו עכשיו מבינים מה הכוונה. כשאדם מתקדש כל כך, אז הוא זוכה למדרגה היפה הזאת, הפנאית הזאת. יש לי הוכחה מרתקת. פשוט, בעידן המחשב, זה קל למצוא אותה. אני במקרה ראיתי אותה. אתם יודעים, יש הביטוי, אנוכי השם אלוקיך, נכון? נתן תורה. בעשרת הדיברות, הביטוי השם אלוקיך מופיע 5 פעמים. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכו', בסדר. 5 פעמים יש השם אלוקיך. בכל התורה כולה כמה פעמים מופיע המילה השם אלוקיך. אתם לא יודעים, זה בסדר גמור, אתם לא אמרו לי את מחשב. 244 פעמים. איך החלוקה של השם אלוקיך? כל התורה. בראשית, שמוע. מתוך 244 פעמים, 234 בספר דברים. נשאר לנו כמה? 10. 5 בעשרת הדיברות. כן? ו5 בכל השם. מה זה אומר? המספרים ברורים? מתוך 244. 241. מתוך 241. 231. בספר דברים. 5 בעשרת הדיברות. ועוד 5 בשאר התורה כולה. זה אומר, קודם כל, שחמש עשרת הדיברות, שרק כשאתה במדרגה, אפשר לקרוא לך השם אלוקיך, נכון? התקדשת 3 ימים, נכון? טבלת, זה. אז אפשר לקרוא לך השם אלוקיך. אחרת, אתה לא במדרגה שיקרו לך השם אלוקיך. נכון? סגור? למה בספר דברים אפשר לקרוא לך השם אלוקיך? למה בספר דברים אפשר לקרוא לעם ישראל השם אלוקיך? כי ספר דברים זה הפעם היחידה שעם ישראל הוא גיבור. פעם ראשונה. סיחון, אוג, סדרות העניינים. נכון? אפשר לקרוא לך השם אלוקיך. אם אתה פחדן, לא. פעם אחרי שהם מבינים שהם לא רוצים לחזור למצרים יותר. ספר דברים. גמרנו, חלס. הם בחודש האחרון, הם כבר מצחצחים את הנעליים, לקראת המסדר, נכנסים לארץ. נכון? זה חודש זה, ספר דברים. הם כבר נמצאים במקום שהקדוש ברוך הוא מתגלה דרכם. הם נכנסים לארץ, שם השם מתגלה עליהם. מתי שם השם מגיע לעם ישראל? כמו שהיינו קודם אצל יעקב, קנה חלקה בארץ, שם אלוקי ישראל. שם מתגלה עליך, שם השם נקרא עליך, וירום ממך. אז בספר דברים, אפשר לקרוא השם אלוקיך. ויש לך פירוש אחר, אני מוכן לשמוע. זה מביא לו, המספרים? מביל או לא מביל? זה חלוקה צועקת ממש, כן? אגב, החלוקה הזאת נמצאת גם קצת בהשם אלוקיכם, וגם קצת בהשם אלוקינו. זאת אומרת, נדמה לי בהשם אלוקיכם, אז יש 81 בכל התורה כולה, מתוך זה 45 בספר דברים, 25 או 30 בפרשת קדושים,
קדושים תהיו כקדוש אני השם לוקחם. זאת אומרת, מתי שם השם מתגלה עלינו? זה פשוט קדושים. שם מתגלה שם השם עלינו, כן? ממש מרתק, נכון? והשאר בשעה התורה כולה. לא דבר בהשם אלוקנו, גם כן החלוקה דומה. הרוב המוחלט זה בספר דברים. עוד קצת בספר שמות. והשם אלוקים איפה נמצא? תרתק. יש כמדומני 20 ומשהו ספר בראשית. יהיה מוסד השם אלוקים. חוץ מזה יש רק עוד פעם אחת. בתורה. וערה. וערה. לא, לא, לא שם. השם אלוקים. הביטוי השם אלוקים. במכת... במכת ברד. אתה שמע? לא כי השם אלוקים. שאומר לפרעה, הנכדים שאתה לא, אתה לא מפחד מהשם אלוקים. כאילו שם במובן של שלילה. אתה לא מכיר את המציאות הזאת של השם אלוקים. אבל זה, בתנך זה מופיע בעיקר אצל דוד המלך. בתהילים ובדברי הימים. שם מופיע בעיקר ביטוי השם אלוקים. בתורה, פעם אחת, בבריאה זה מובן. כן? ששם הוויה מתגלה במציאות עוד לפני שבכלל יש אדם על האדמה. אבל... אתה עוד מתחיל עוד ככה. כל מה השם אלוקים? כן, יש. לא הרבה, יש. אבל בעיקר יש בתהילים יש הרבה. כן? אבל... אני חושב שהחלוקה... מה הסוגיות של השם אלוקים על השם אלוקים? השם אלוקי ישראל? השם... השם אלוקים זה לא קשור אלינו, כמו שאתה אומר. השם אלוקיך זה מתגלה בך. זה לא רק מתגלה בכלל ישראל ואני בצד. שזה... זאת מדרגה שהגענו אליה באופן כללי, עם ישראל יצא ממצרים, אז למה הם הגויים, אז יש השם, השם מתגלה עלינו. השם אלוקיך, אתה באופן פרטי, כל אחד ואחד, זה מתגלה במעמד הר סיני בעיקר, ומכניסה לארץ. אהבת את השם אלוקיך, אחרי זה, כן. השם אלוקים, זה לא מתגלה דרכך, זה מתגלה במציאות. ביום עושה את השם אלוקים לארץ ושמיים. למה דוד המלך מתבטא את זה? כי... לא יודע, מה אתם אומרים? המלכות זה הגילוי שלך בעולם. המלכות זה הגילוי שלך בעולם. אבל זה לא השם אלוקנו, אלא השם אלוקיך. זה השם אלוקים, באופן כללי. אני נמצא פה, רואה את השם מתגלה בשמש, בירח, בארץ ושמיים. לא בי. בי זה השם אלוקיך. זה השם אלוקיך. זה לא השם אלוהי ישראל. זה השם... פבלי, השם אלוקים. אפשר להגיד ש... כאילו מלכות אדם היא גמר כלום. כאילו כשהעולם מסתכל על דוד המלך ולא חושב, הוא קשור לאלוקים. אם הוא עם השם אלוקי ישראל, אז הם קשורים אלוקים. כאילו יש דוד המלך איזשהו כוח כזה, ונגיד, רואים אותו, וכל אחד יש שם מבין שקדוש ברוך הוא בתמונה, כאילו זה כבר משליך בכל העולם. רק אני מציע לכם ספר, מי שרוצה פעם לכתוב ספר, יש לו נושא. תחפשו את כל המקומות שכתוב השם אלוקים, תעשו עם זה פרק, כל מה שכתוב השם אלוקינו, תראו את הכלל ותראו את היוצא מן הכלל. זה פשוט מרתק, אני פעם ככה התחלתי קצת לעבור, לראות את הפסוקים. ראיתי שזה ממש מכוון, זאת אומרת, איפה שזה כתוב, זה כתוב עם סיבה. ואם יש מקום שאתה לא רואה את הסיבה, אז... תפתח את כל האנטנות, מתחבר לך פה משהו שאתה לא רואה אותו. אבל הרוב זה די ברור, כן? זאת אומרת, זה לא במקרה. ממש, זה בחלוקה מאוד, מאוד ברורה. מאוד, מאוד ברורה. הדבר הזה, וזה... אבל אני אומר את כל זה בסוף. שמה אני אומר את כל זה?
כי מבחינתי, כאילו, עכשיו אני ככה מכיר, עושה את זה, עושה איזה מוסר השכל. המוסר השכל של כל הסיפור הזה, שכשאתה אומר, ברוך אתה השם אלוקנו, תחווה את הנקודה הזאת. זהו. מבחינתי זה הנקודה. זאת אומרת, שאני כל הזמן ירגיש את השם אלוקנו, וכל ברכה שאתה אומר את זה. זאת אומרת, ואהבת את השם אלוקיך, אז תרגיש את זה. אתה אומר אלוקנו ואלוקי אבותינו, אז תרגיש את זה. אז תרגיש את המציאות הזאת. כשאתה אומר אל הגדול, אתה אומר השם גלי דרכי. צריך להיות אדם גדול ולהיות קטנוני. גיבור, צריך להיות גיבור, ולא להימרח במיטה עד 9. צריך לקום, מבורה. עוד כמה דברים אחרים. כשאתה אומר נורא, צריך שהניבה תהיה עם עושה. אין לי פה ניבה. אני צריך שחליפה תהיה שמה שנקרא עליך. תהיה מסודר, שתעשה קידוש השם. תדבר לעניין, אין לזה הדרך. אה? זה אמור להיות. זה גם אופן כללי, לא רק אופן פרטי. זה עם ישראל יהיה כזה. אבל זה מהלך שאתה, שתודעתית, אני חושב שהוא גילוי גדול יותר. אני, אולי, אולי זה, זה התפקיד של אליהו הנביא. זה לא אולי, זה התפקיד בטוח. לפי השם שלו, זה התפקיד שלו. כי מה, כי באמת, הרי הסיפור אליהו הנביא זה, זה תיאור שהוא ניסיון לעצור את ההתדרדרות של מלכות ישראל, נכון? אחאב, בית אחאב. הרי הסיפור שם, אתם זוכרים את הוויכוח שם, לא? הוויכוח המפורסם, יש ויכוח מפורסם. ויכוח מפורסם שהוא מנוע לכל... יש אחד שגר מבית אל. חיאל. חיאל זה שם טוב, לא? הוא אוהב את השם, חי השם, חיאל. הוא לא רק קוראים לו חיאל, הוא גר איפה? בית אל. המשפחה שלו, בית האלי. צריך להיות למדבר צדיקים, נכון? הוא מחליט ליישב את ארץ ישראל, כמו משפחת אחאב. כולנו מכירים את הגמרא שאומרת, יפני מזכה, אומרי, ארבע דורות של מלוכה. למה? כי הוא בנה כרך אחד בארץ ישראל. איזה שומרון על שם שמר, אדוני ההר. בנה עיר בארץ ישראל על שם אליל. הוא שמה שומרון. כן? אז נכון שעיר לעבודה זרה, אף על פי כן זכה מתנה ארבע דורות למלוכה, אחד מהם זה אחאב. הנספחים אל בית אחאב, אחד מהם זה חיאל בית האלי. הוא הולך להקים עיר, איזה עיר? יריחו. כל אחד מכירים את הסיפור. ובחורו יסדנה, ובצורו, ובצעירו הציב דלתיה. כן? ואז חכמים מספרים שהוא יושב שבעה על צעירו, אחרי שהוא חונך את יריחו. באים שני אנשים מנחם אותו. מי? אליהו ואחאב. אחאב אומר לאליהו, אתה בטח חושב שהבנים של חיאל מתו בגלל שיהושע קילה, נכון, אה? בבחורו יוזנה בצורה צבדתיה, נכון? ככה אתה חושב. אבל זה לא יכול להיות. אלוקים לא מנהל פה את העניינים. זה הכל מקרה. ויש לי הוכחה. יש לי הוכחה, הוא אומר לו. הוכחה שאין אחרי התשובה. הוא אומר, משה רבנו אמר, כן, שאם נעבוד עבודה זרה, לא יהיה מטר, נכון? אנחנו, על כל תלם ותלם, מעמידים אליל. כל אדם חורש תלם, שם בקצה שלו דגל. זה
לכבוד הבעל, לכבוד ההשתאות, לכבוד השמר, לכבוד הידעני. על כל תנא ותנא אנחנו מעמדים אליהם. ויורד פה גשם, נשפך לים. איך ייתכן הוא אומר שמה שאמר משה לא מתקיים, ומה שאמר יהושע מתקיים? זה לא מתקיים. זה הכל סתם. לא השם הוא האלוקים. המקרה הוא האלוקים. יש השם, אני מאמין בהשם. אך אב לא כופר בהשם, כן? אנחנו יודעים, מתוך הפסוקים שאך אב הכיר בהשם. אבל הוא אמר, השם הוא לא האלוקים. מי שמנהל פה את העניינים זה המקרה. יכול שמשה יגיד מה שיגיד, וגם אם אתה רואה צירוף מקרים כזה שוכלל אצל חיאל בית האלי, אנחנו מאמינים באלים. הרי העגל איפה הוא נמצא? שיציב רובם. בית אל. שם הוא נמצא. אנחנו מאמינים באלים. אבל לא, לא, לא אהבה היה מנהל אותם. כל מיני. זה אחאב. זה תרבות אחאב. זה תרבות אחאב. מאמינים ביישוב ארץ ישראל. בהחלט מאמינים ביישוב ארץ ישראל. נבנה ערים. שבת. לא קשור ללוקי, לא קשור להוויה. זה יש, בטח. חזרת עם ישראל לארצו זה, זה כמו השמש הזורחת. יש כוח כזה. נכתוב על זה אפילו סדרת טלוויזיה. אבל אין קשר בין זה לבין הספר הזה. מכירים את זה? מכירים את האמירה הזאת? אני פעם זוכר, באתי לאיזה כנס, מולי הושיב איזה פרופסור, אשכרה פרופסור, מהאוניברסיטה בחיפה. אז הוא אומר לי, גנבתם את המדינה. אתם הדתיים, גנבתם את המדינה. מדינה של אבא שלך, אני אומר לו, כאילו, מה גנבת לך את המדינה? ביבי גנב את המדינה. הליכוד גנב את המדינה, הדתיים גנבו את המדינה. מכירים את המשפטים? טוב, יאללה. הוא אומר לו, כאילו, מה? חלס, כאילו, מה? אתה עושה לגרום לי לקפות מצפון, מה אתה רוצה ממני? אמר לי, לא. המדינה הזאת הוקמה על ידי הרצל. הרצל, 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 פטטטטטן, הרצל. ויש לו תוכנית עבודה, עיין ספר מתי יהודים. מה אתה הבאתם? שיניתם לו תוכנית עבודה? אמרתי, מילה. הרצל הקים את המדינה? אתה רציני, תגיד לי. מה זאת אומרת? זה, אתה, זה... התחלתי כאילו פסוקים. אני... ולמה אתה עושה לי ככה? כתוב בתורה, כתוב בנביאים. שנוי בנביאים, כתוב בכתובים. אמר לי, אין שום קשר בין מה שכתוב בדברי הנביאים למה שקורה במדינה. סתם נוסטלגיה. אין קשר. זהו, הכל מה שכתוב בתנ"ך נמחק בגלות. עכשיו עולם ישן עדי יסוד מחריבה, הרצל זה דבר חדש. המדינה מתחילה בהרצל, לא בישעיהו, לא במשה, לא באברהם. רצית את הספר. להסתכל עליו, אני אומר לו את שמך. מה, אתה רציני? אתה באמת רציני? מה אני כן? ככה אני חושב. באמת לא, אם ככה, באמת גנבת לך את המדינה. אבל זה באמת לא ככה מה שאתה חושב. אבל זה בדיוק השקפה אחאבית. יש כוח. עם ישראל, כוח, זה כישרון, פרס נובל, פפם, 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 זה לא קשור לשם הבעיה. נבנה, נבנה ערים, נכון, נכון, נכבוש את העבודה העברית, הכל. אבל הערכים לא שואבים את כוחם מהבעיה. והתפילה של יעקב זה, והיה השם לי ללוקים, והיה הוויה לי ללוקים. זה התפילה שלו. זה התפילה של יעקב, ששם הוויה, שם אלוקים. נסיים במה ש... מה שכתוב פה, הפרשה, על מעבר יבוק. אז כידוע, יש פה
רמז דק, שיעקב, כתוב שהוא יאבק עם המלאך, נכון? ויאבק איש עמו, ואז מחליפים את השם יעקב ושם ישראל. אז כל אחד רואה שהמילה יאבק, יעקב ויבוק, הם משום אותם אותיות, נכון? אכן? אכן. זה א', זה עין, זה בלי, נכון? יעקב יאבק במעבר יבוק. זה אפילו יכול להיות משפט יפה. נכון? מה, זה משחק מילים? סונות זה מרתק ומעניין, או שיש פה איזה משהו פנימי? שאלה ברורה. כן. אם אנחנו זוכרים שהתפילה של יעקב זה והיה השם לי אלוקים, והיה הוויה לי אלוקים, נכון? אז אומר הארי, שם הוויה, י' כ' ו' כ', בשילוב שם אלוקים, 86 ו-26 יחד, 112, גימטריה, יבוק. זאת אומרת, במעבר יבוק, יש חיבור הוויה ואלוקים. עוד פעם אחזור, זה ברור. יעקב שיוצא ויצא, אומר רק והיה שם אלוקים. ששם הוויה התגלה בכבשים, בעיזים, בלכודים, כודים ברודים, במציאות. נכון? הוא עושה על זה מאמץ, משקיע, הייתי בחור וכו', בסדר? נכון? שם השם מתגלה בחומר? כן או לא? כן, מה? מתרבה לו הצון. נכון? כשהוא צריך לעמוד, להרים את האבן, אז שם השם מתגלה בתוכו והוא מרים איזה סלע, נכון? קורה? והיה השם לאלוקים, נכון? יש. הייתי פניך קירות פני אלוקים ותרצני. אז זה מעבר יבוק. מעבר יבוק הוא מתמודד עם מלאך ומנצח אותו. איך הוא מנצח אותו? זה מעבר יבוק. כי שם הוויה מתגלה בתוכו. אז הוא מנצח את המלאך. קוראים לו ישראל. לכן קוראים לו ישראל. שרית עם אלוקים ומשים תוכל. זה שם ישראל. הולך? הולך. לכן פה נפרד מהשם יעקב ומקבל שם ישראל. אז זה לא במקרה, זה לא משחק מילים. זה משהו מהותי, השם הזה. אז כל הפרשה שאנחנו עסוקים בה עכשיו זה פרשה של גילוי שם אלוקים, שם הוויה בשם אלוקים. לא במקרה, כל הריבוי, גילוי שם אלוקים בפרשה הזאת. יהי רצון שתמיד נזכור, בכל רגע ורגע, שהשם הוא האלוקים, ובמיוחד שהשם הוא אלוקינו, אלוקי ישראל, ובמיוחד, אנוכי השם אלוקיך. חזקו וימצו.